היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני רוצה לספר לכן ולשתף אתכן בסוד שלי, איך לקוחה יכולה לחזור למילוי כשאין שום קילופים. עכשיו, אני לא מדברת על לקוחה סטנדרטית, אני מדברת גם על לקוחות שעובדות עם הידיים, עובדות למשל בניקיון, מנקות, בנות שעובדות בגן ילדים כל היום במים, ספריות, בנות שאתן יודעות, נשים שמגיעות אליכן והעבודה שלהן לא מאפשרת שהלק יישאר עמיד במשך 3 שבועות, חודש, אפילו שבוע. אז בעצם מה הסוד שלי? אני הולכת לשאף לה את הכל, אני הולכת לעשות לה מילוי, למרוח את הלק ואז לגלות לכן מה הסוד שלי. בעצם הסוד שלי זה הדבר הזה, המושלם הזה, סטפ 1, שבעצם איתו אני עושה ציפוי לציפורן טבעית, בונה ציפורניים, עובדת בטכניקה דיפ ג'ל, ועכשיו זה בעצם מה שאני עושה על מנת לשמור על העמידות של הלק. אני לוקחת שכבה, אל תיקחו דקה מדי כי אז ייצור בועות, כי הג'ל אתם יודעות מתכווץ במכונה, אבל בעצם אני עוטפת את השכבות של הלק, ואחרי זה אני שמה, לא, את יכולה להביא לי את היד, ואחרי זה אני שמה טופ. אז תסתכלו, אני מניחה את הסטפ 1 ובעצם מורחת אותו על הלק, על השכבות של הלק. ללקוחה עשיתי מילוי, מרחתי בייס ומרחתי פעמיים לק ג'ל, ועכשיו אני בעצם עוטפת את הציפורן, תרודי, עוטפת את הציפורן עם הסטפ 1, ואז באמת שום דבר לא זז. תשימו לב לשכבה שהיא לא תהיה דקה מדי, כי אז יופיעו כל מיני עיגולים כאלו וחורים שבעצם הג'ל התכווץ כי לא היה מספיק חומר, ולא לשים שכבה עבה מדי כי אז אתם מאבות לה את הציפורן לחינם סתם. פשוט שכבה שמתאימה. תפסיקי אחרי שהסטפ 1 יוצא מהמכונה, אני מורחת טופ ובזה סיימתם. כמובן שגם פה אני עוטפת קצה חופשי, והלק יושב מתחת לשכבה של סטפ 1, מוגן לחלוטין. את הסטפ 1 אני מורחת על גבי הלק. גם אם לא עשיתם מילוי ומרחתם 2 שכבות של לק, לא למרוח טופ, קודם כל לקחת כדור שהוא מספיק לגודל של הציפורן, את יכולה להביא לי עכשיו את היד, ולמרוח על גבי הלק את הסטפ 1. שימו לב בנות, לא למרוח שכבה דקה כי הג'ל מתכווץ במכונה ואז יישארו לכם סוג של בועות. למרוח טוב טוב, לעטוף קצה חופשי, להכניס את הידיים למכונה ואז למרוח טופ.
קודם כל, סטפ 1, אני בעצם נועלת את הלק בתוך הסטפ 1. לקוחה כזאת יכולה גם ללכת לחודשיים, שום דבר לא יזוז לה ולא יתקלף לה, ואז אתם באמת יכולות לעבוד הלקוחות שעובדות עם הידיים, נגיד מי שמנקה בתים, גננות שעובדות כל הזמן עם מים, פותחות, סוגרות קופסאות, עובדות המון עם האצבעות, ספריות, מספרות, גם כל היום עם גוונים, עם צבע, ושוטפות גם כן הרבה ידיים. אז לקוחות שמתלוננות, זאת הדרך, זאת השיטה, ותאמינו לי שזה עובד בצורה מדהימה. שום דבר לא זז. אתן רואות, אני עוטפת את הקצה, מכניסה למכונה לייבוש, היא מוציאה מורחת טופ, הכל בסדר. ומה שנותר, ברגע שהלקוחה הוציאה את הידיים מהמכונה, למרוח טופ.